טוב, דירות רבות בישראל נמכרות עם ליקויי בנייה, חמורים יותר, חמורים פחות, זאת כתוצאה מהליך תכנון או ביצוע לקוי. הליקויים יכולים להתבטא בבעיות איתום, בצנרת, ריצוף, אבל לפעמים מדובר בסכנת חיים של ממש. עורך הדין טלור מרדכיוב, מתמחה בתביעות ליקויי בנייה מול קבלנים, לילה טוב. לילה טוב, שלום לך. בוא נדבר קצת על ליקויי הבנייה שנפוצים יותר. כן, תראי, ליקויי הבנייה היום, כשמדברים בדירות חדשות, רובם באים מתוקף חוק המחיר דירות. בעצם החוק מגדיר שתי תקופות מרכזיות לבדיקה של ליקויי בנייה. התקופה הראשונה היא תקופת הבדק, היא נמשכת בפרקים שונים תלוי ליקוי, אבל הרעיון המרכזי שלה היא תקופה שבה הקבלן מחויב לתקן כל טענה שיש לרוכש הדירה. לאחר תקופת הבדק מגיעה תקופה קבועה לכל אחד מהליקויים של 3 שנים והיא תקופת האחריות. ההבדל המרכזי בין התקופות הוא שבתקופת האחריות רוכש הדירה צריך להוכיח שלקבלן יש אחריות לתיקון הליקוי הזה ספציפית, והליקוי חונה אצל הקבלן בתיקון שלו. למשל, להביא איזושהי חוות דעת מומחה שדורשת את התיקון ואומרת שהתיקון הזה רלוונטי לאותו קבלן וזה נמצא באחריותו. כן, אגב, לפני שמקבלים דירה של קבלן, הרי נציג מטעם הקבלן מלווה את הזוג שרכש את הדירה ובודק שהכל תקין, ועדיין אם יש ליקויי בנייה בתקופת הבדק, מחובתו של הקבלן לתקן? תראי, זה נכון. אמנם עושים מה שנקרא בעגה המקצועית פרוטוקול מסירה, כן. יש פרוטוקול ראשון ופרוטוקול שני, אבל תשימי לב, יש ליקויים שמרגע רוכש דירה קיבל את הדירה, לרוב הקבלנים יסירו מיד אחריות מאותם ליקויים, גם שזה בתקופת הבדק. למשל, משהו שמאוד נפוץ זה חלונות. הרבה פעמים רוכשי דירות מגלים ליקויים בחלונות, שריטות מאוד חזקות, דברים שלא ניתן להוריד אותם. ואם הם לא עלו על זה לפני קבלת הדירה, אלא מתלוננים על זה רק לאחר הקבלה, יש מצב מאוד מאוד גדול שהקבלן לא ייקח על זה אחריות. כן. והוא יטען שבפעולות שטיפה כאלה או אחרות, כמובן. הנזק נגרם על ידי אותו בן אדם. לכן, אני תמיד ממליץ ללקוחות שלי, כבר בשלבי פרוטוקול המסירה, ועותר עם קבלת הדירה, להביא מומחה מטעמם, מומחה בדק בית, שיבדוק את הדירה, שיעלה על כל הליקויים, וככה הם מגיעים לשלב קבלת הדירה, כאשר הם יודעים בדיוק איפה הם עומדים. ואילו תיקונים יש לתקן עוד לפני שנכנסים לדירה? זה לא פחות חשוב, כי הרבה פעמים מתגלים ליקויים עוד לפני הכניסה לדירה. נכון, בהחלט. תראי, אחד הדברים המשמעותיים זה דירה, והאם היא ראויה למגורים או לא ראויה למגורים. יכול לבוא הקבלן ולהגיד, תראה, אני רואה את הדירה הזאת כראויה למגורים, בוא קבל מפתח וכנס. החוק גם מגדיר בדיוק מה זה דירה שראויה למגורים ומה לא, ולכן חשוב מאוד להתייעץ עם מומחה, לקחת מומחה שיבדוק את הדירה טרם קבלתה, לראות שמקבלים ואין איזה שהם ליקויים, לא מסכני חיים ולא ליקויים שהופכים את הדירה ללא ראויה למגורים. כן, אגב, מה ההבדל בין בדק בית לתקופת אחריות? בדק בית זה בעצם חברה של מומחים שבודקת את הבית מבחינת מהנדסים. תראי, תקופת האחריות היא תקופה מיוחדת. בא המחוקק ואומר, לא בהכרח כל הליקויים צפים בתוך כל תקופות הבדק. כי תקופות הבדק הן שונות. יש דברים שתקופות הבדק היא שנתיים או שנה, ויש דברים שתקופות הבדק היא 3 שנים או 4 שנים. ואז המחוקק אומר, יכול להיות שדברים יתגלו גם בתום תקופה ארוכה יותר. ולכן הוא נותן לרוכש הדירה פרק זמן ארוך, שאומר, אם יתגלה לך ליקוי בתקופה שהיא כבר אחרי תקופת הבדק, כן. אבל אתה עדיין נמצא באחריות, תביא חוות דעת מומחה. כן. תוכיח שזה נמצא אצל באחריות הקבלן, והקבלן יצטרך לתקן את זה. מעניין. טוב, ממש במילה, מה עדיף? כסף או תיקון של הליקוי? במשפט, כי נגמר לנו הזמן. תראי, זה מאוד תלוי, ואולי אני ארחיב... לא, בפעם הבאה נרחיב, כן. אבל עקרונית תלוי מה הליקוי. ככל והליקוי הוא מהותי וגדול, לרוב נעדיף תיקון. כי אם זה ליקוי רטיבות, אתה יודע איפה אתה מתחיל, ואתה אף פעם לא יודע איפה אתה מסיים. כמובן. תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה לך. לילה טוב. ביי, לילה טוב.